11:04 דקות, בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני לבין ארי שביט. אפשר להאזין לתוכנית גם באינטרנט www.iba.org.il. ארי שביט, ערב טוב. ערב מבורך. שמע, עניין איראן מעסיק עכשיו את הציבור, את כולם, יותר מהמצב הכלכלי האישי בוודאי, ויותר מהתקציב לבטח. וזה הגיע השבוע לאיזה שיא, אני חושב, בשבוע האחרון. מפלסי החרדה, הוויכוח, אם יש למישהו תקווה, התקווה מאוד עלו השבוע. מה קרה דווקא עכשיו? אתה בין היתר אדם ספרותי, ואני חושב שיש פה עניין שהוא באמת חורג מהאסטרטגיה ובוודאי פוליטיקה. אני חושב שאנחנו חיים עם איזשהו עניין שאנחנו יודעים ולא יודעים אותו. זאת אומרת, מרכיב, אנחנו בעצם מדברים על זה, זה בעיתונים שנים רבות, ובאיזשהו אופן ולסיבות מאוד עמוקות הוא לא חדר באמת לתודעה. ולכן התנהל שיח מסוים. למה? כי אנשים לא רוצים לחשוב על דברים כאלה. יש פה שני דברים, לפחות שהם קשורים אחד בשני. אחד, כן, זאת אומרת, ללא ספק הייתה הכחשה מדהימה בעניין האיראני. אבל מעבר לזה, יש פה, להכחשה היו סיבות טובות, במובן זה שאנחנו לכאן או לכאן, אני לא נכנס כרגע לוויכוח, אנחנו עומדים מול משהו שהוא בגבול הציביליזציה שלנו. זאת אומרת, הוא לכאן או לכאן יש לו פוטנציאל של שינוי עומק של מצב החיים. זה לא רק ויכוח מי ראש ממשלה ואיזו מפלגה תהיה בשלטון, יש פה דבר מאוד עמוק. ולשון יידישיסטית יותר, כמו שאמר לך איילנד, האלוף במילואים, אם אני זוכר נכון, זה היה הוא, שצריך פה, הבחירה פה היא בין דבר לכולרה. שזה תרגום ישיר מיידיש. נכון, אבל אני לוקח, לפני שאני אכנס לוויכוח פה, אני אומר לך, באמת יש פה דבר. עכשיו, מה שקרה, שלפתע פתאום, זה חדר. זאת אומרת, בשבוע, שבועיים האחרונים, למה דווקא בשבוע, שבועיים האחרונים? תראה, הייתה גם מסה של פרסום. אתה, תכף נסביר למה דווקא איתך אני משוחח, אתה שיש לך מדור קבוע בנושא הזה בלבד, מוסף הארץ, ראיינת איזו אישיות עלומה לחלוטין שאף אחד לא ידע לנחש אותה, שמנגנת על פסנתר והיא מאוד אינטליגנטית, והיא זאת שתהיה אחד משני המחליטים. ונו, אז ואותו דבר עשה גם נחום ברנע באותו שבוע בידיעות אחרונות. כלומר, היה גם מישהו שרצה לדבר. המסה הזאת הייתה לה משמעות, כלומר עיתונים שעוסקים עד כדי כך בעניין, בכל זאת פתאום זה גרם. נכון, אין ספק שההחלטה של, שאני מכנה אותו, מקבל ההחלטות, לדבר בצורה שהוא דיבר, תרמה, זה לא אירוע בודד, אבל הייתה פה איזו הצטברות, אבל אין ספק שזה תרם לחידוד העניין, כי פתאום ראית מה עולם המושגים הפנימי של מקבל ההחלטות המסוים הזה, ואתה הבנת שהעניין הוא רציני. זאת אומרת, יכול להיות שבסופו של דבר לא יקרה שום דבר, אבל הבנת את תמונת המציאות של בעצם של ההנהגה הישראלית. תגיד לי, אגב, הרי לא כל המאזינים שלנו הם עיתונאים, אני מקווה, כי יש עודף עיתונאים מסתבר לפי כמות הפיתורים בתקופה האחרונה. למה צריך, כאשר לגמרי ברור על מדובר, להסתדר מאחורי פסנתר וכל הדברים האלה? אני חושב שפה קרה דבר, מבחינתי זה היה כמובן אילוץ, הייתי מעדיף לפרסם. ודאי. אבל אני חושב שבדיעבד, שאני מסתכל על זה, הייתה פה, קרה פה דבר נכון, אתה יודע, אולי פה, למה? אולי מצאנו ז'אנר חדש, הוא, לא, זה ז'אנר שכבר, לא, יש פה משהו, היו לו מהלכים. לא, אני אגיד לך מה הדבר היפה שלו. יש, קודם כל, יש ביקורת על העניין הזה שאני, במיוחד עליו, אולי גם עליי, אבל בסדר גמור, מקבל אותה. מה הדבר היפה?
אם זה היה רעיון שמי, שהיה ברור, היה נאמר, זה היה אישיות X, נקודתיים, אומרת כך וכך, הכותרות היו בכל העולם, זה היה מסעיר את כל העולם, זה היה יוצר משברים, עניינים, כל מיני דברים. מצד שני, פה נוצר, הייתה הזדמנות תודעת למסכה הדקיקה הזו, שהיא מגוחכת, לא היה ניסיון להסתיר על מי מדובר. תודעת למסכה הדקיקה, אותו אדם יכול היה לדבר באופן הרבה יותר חופשי. בדרך כלל השיח שלנו כל כך שטוח, אנשים נותנים את הטוקינג פוינט שלהם. פה הייתה לך, אחר כך אתה יכול להגיד שזה איום ונורא או זה נפלא, אבל קיבלת את המהות, ואני כמי שמרגיש שתפקידו הוא השבחת הדיון הציבורי, בוודאי סביב נושאים קריטיים, חושב שהרעיון הקצת מוזר הזה היה מאוד מאוד חשוב, אני חושב שהוא נתן, הביא לנו משהו מאוד מאוד חשוב, ברגע מאוד מאוד קריטי. אני פניתי לדבר על זה דווקא איתך, לא כי אתה מומחה גדול בתחום, אתה ודאי לא מתיימר לזה, ולא היית אף פעם גם איש ביטחון, מה הדרגה שלך בצבא? רב סמל במילואים. שמע, אתה עולה, אתה ממש אני צריך להציע לך, אני סמל. אלא כי, שמע, אתה אולי העיתונאי והפרשן שעסק בזה יותר מאחרים בתקשורת, בתקופה ממושכת. וחוץ מווריאנט, אני יודע, דמויות מרכזיות, לא את ביבי וכאלה, אבל אני יודע את יצחק בן ישראל ואת גיורא איילן ואת עוזי ארד ואת יחזקאל דרור והשבוע את ביילין ואת האישיות ואת הפסנתרן הידוע כאמור ואחרים וצריך גם להגיד שאתה, גם ביקרו אותך על זה במשך השנים, אתה, יש לך לפעמים נוסח קצת כזה של נביא לגויים שנניח שגורלנו על כתפיך ובדרך כלל, אתה יודע, אני באמת היא שאני לא תמיד מתנגד לזה, כי אני פשוט רוצה רצינות. רצינות הוא מיד ליים. אבל פה, ופה במיוחד, שמה, הנושא הזה הוא באמת גורלי. נו, אתה רוצה להיות דווקא נביא לגויים, תהיה, שיהיה כבר נביא לגויים. כן. אז בוא נאמר ככה. קודם כל, בנושא הזה אני צריך להבחין בין שני דברים. אחד, אני באמת, תשמע, כמעט מזה עשור, מזה 8 שנים באופן פעיל, אני אירניסט אדוק. זה לא אומר שאני תומך בתקיפה, אנשים מבלבלים הרבה פעמים, אני מעולם לא איבדתי עמדה בעניין הזה. אבל אני, מטעמים שונים, לא ברורים לי עד היום לגמרי, הבנתי, הסימון האיראני שנופל לאנשים היום, נפל לי לפני 8 שנים פחות או יותר. והרבה לעגו לי, כשהייתי כותב מאמרים לפני 6 ו-7 שנים, השתתפתי בתוכנית טלוויזיה, בין היתר הייתי מתעמת עם שני חברים שלך, ואחר כך עם אחרים, ואני שוב ושוב ושוב הייתי אומר, בוא לא נגיע לרגע הזה של פתיחה. יש לי שני חברים, אני חושב, לא, שמע, זה משמח. אחד, אני אענה גם. אתה יודע, יש חבר אחד, זה גם לא פשוט, כן. אני כל הזמן אמרתי בוא לא נגיע לרגע שעכשיו אנחנו בו, זאת אומרת אני אמרתי שנים הסכנה של פצצה היא נוראה, הסכנה של הפצצה היא נוראה ואנחנו חייבים למצוא דרך שלישית להימנע מזה והיו שנים לעשות את זה ואני כמיטב יכולתי ניסיתי להילחם בעניין הזה ובאמת לא כל כך הקשיבו לי ואפילו להגו לי כשהבנתי שאנחנו מגיעים לרגע הזה ממש, אני החלטתי לעשות דבר שעשיתי גם בהזדמנות אחרת. אני לפני ההתנתקות הגעתי למסקנה שהשיח הציבורי לא די עמור. והלכתי וכתבתי ספר ששמו חלוקת הארץ, שהיה בעצם רעיונות עם שורה של חושבים עם דעות שונות כדי להשביח את הדיון הציבורי. אני חושב שגם דיברנו בעצם, עליו כאן, לא? נכון מאוד. ובעצם אני לפני כך אמרתי, רגע, אם אנחנו מגיעים לנקודה הזו, הדיון עד לאותה נקודה היה כל כך שטחי, כל כך מזוהם באינטרסים ועניינים אישיים מכאן ומכאן. אמרתי, בוא נעשה דיון אינטליגנטי, נקי ורציני. ואני מקווה שהצלחתי, זאת אומרת, זה עוד בתהליך, אבל אני חושב שאני מאוד, אני מאוד מאמין בעניין הזה, אני נותן את כל קשת הדעות בצורה מאוד, מאוד רחבה ומשתדל מעמיקה, ואני חושב שבאמת זה דבר חיוני, אני חושב, עכשיו הלאג פה לרצינות, היה, אני מצטער, הלועגים טעו, כי העניין הזה הוא באמת גורלי שוב לכאן ולכאן. ויכול להיות שלפעמים אנשים לא אוהבים את הטון שלי שהוא קצת יותר מדי דרמטי או נחרץ, אבל אני חושב שבגדול... אתה מודע לפרובלמטיקה? אני מתעב ציניות ואני מתעב ניהיליזם.
אז אני באופן טבעי מעדיף... קצת אירוניה? אני... קצת ספקנות, מה יש? אירוניה לא, אירוניה יש לי הרבה, ויש לי הרבה חושמר, אנחנו לפעמים מופתעים כשהם פוגשים אותי, שאני שונה ממה שהם חשבו מהכתיבה, אבל אני חושב שבעניינים האלו, העניינים האלו הם באמת רציניים, זה לא עניין של... שמע, זה קשה להתווכח. תגיד לי, למה אתה לא מביע דעה? לכאורה, אחרי כל הדברים האלה... נו, אז מה בעצם, מה דעתו של הרשמית? פצצה או הפצצה? שלוש סיבות. א', אני חושב שבאמת תפקידי הוא להיות, לעזור לדיון הציבורי, ואם אני אנקוט עמדה, אני חושב שהרבה תפקיד שלי לעזור לשיחה אינטליגנטית ורצינית, ונקרא, הוא הרבה יותר חשוב מאשר נקיטת עמדה. שתיים, אין לי יומרות, זאת אומרת, יש פה כל כך הרבה, בכל זאת דברים שאני יודע לא מעט, ואולי יודע יותר מרבים אחרים, אבל עדיין יש כל כך הרבה דברים שאני לא יודע, שזה יומרני עד מגלומני מצד אדם כמוני, להיות בעמדה נחרצת ממך זו. והדבר השלישי, תוך כדי התהליך, ככל, במקרה הזה, ככל שאני יודע יותר, אני יודע פחות. זאת אומרת, ככל שאתה מעמיק בזה ומבין את המורכבות, אתה רואה שזה באמת, זו דילמה קורת, לא רק קורת... קשה להחליט, אתה אומר. דילמה איומה. אתה לא מקנה במי שצריך להחליט. אני לא חושב שיש מישהו. תשמע, אנחנו אומרים שראש ממשלת ישראל זה התפקיד הקשה ביותר בעולם. תשמע, ההחלטה הזו היא באמת, נחזור לעניין הדרמטיות. אני לא חושב, יש החלטה אחת שלנו מאז תש"ח שאפשר לשוות אותה, וזה החלטת דימונה. זה דווקא לא דומה למלחמות כל כך. זה תש"ח, דימונה והחלטת איראן. לא הקמת המדינה? אני אומר, תש"ח מעמד המדינה. אני אומר, אבל מאז הקמת המדינה, זה ההשוואה היחידה, ודרך אגב, ההשוואה היא מאוד מעניינת ולדעתי די עמוקה. היא גם מבחינת איזה סוג של דיון אפשר לנהל. גם לפני ששת הימים פחדנו בחודש שלפני כן. אני זוכר את זה היטב. נהייתי אז מה עורך המחנה, מפקד גלי צהל, הייתי בא לכאורה כעיתונאי בעניינים, זה היה עניין פרובלמטי, קשה נורא. נכון, קודם כל אני לא מזלזל גם בהחלטה ההיא, אבל אני חושב שלא יודע כמה זמן יש לנו, הדמיון להחלטת דימונה הוא מאוד מאוד משמעותי, ושוב, כששואלים עכשיו, אני לא יודע אם אתה רוצה לעלות, זה כמה, אם בסדר הדיון, לא בסדר הדיון, אני רוצה לדבר לך כאחד הדברים המדהימים, אני אמנם הייתי אז ילד, אבל אני... למדתי את התקופה. אחד הדברים המדהימים שבישראל של בן גוריון, הנוקשה והסגורה, התנהל בצורה די אינטליגנטית ופתוחה למחצה, דיון מאוד מאוד מעמיק בעניין. בממשלה הוחלט שיש נגד ארבע. לא, אני מדבר עכשיו על דימונה. על דימונה. על דימונה. ואני חושב שיש לקחים מהעניין הזה גם למשהו. כן, היה דיון פתוח בעניין של... לא פתוח, לא ממש כמו מה שמתרחש היום בתקשורת הזה, אבל הייתה קבוצה בראשות לייבוביץ' ואורבך שהתנגדה. היו ספרונים, היו מאמרים. שוב, למדינה בולשביקית למחצה התנהל ויכוח, ובתוך הממשל, ודרך אגב, בלי שאני אכנס יותר מדי פרטים בעניין הזה, התוצאה הייתה מאוד מאוד מרשימה, כי בסופו של דבר החלטת דימונה היא החלטה מורכבת. לא התקבלה עמדה קיצונית מכאן, ולא התקבלה עמדה קיצונית מכאן, אלא תודות לתהליך הזה קרה מה שאני תמיד מייחל לו, וזה סוג של סינתזה בוגרת ואחראית של בן גוריון בין שתי גישות קיצוניות. אוקיי. זה נושא מאוד מעניין, אבל נדבר עליו אולי פעם אחרת, במידה שבכלל הצנזורה כבר תרשם משהו מזה. תשמע, ארי שביט, אנשים הרי עוסקים בזה. העניינים העיקריים, אתה אומר, אתה לא, ככל שאתה יודע יותר, אתה יודע פחות, כך גם אני כנראה. קראתי כל מילה שכתבת בנושא הזה, גם בזמן שכתבת וגם עכשיו לקראת השיחה פעם שנייה. וקראתי גם את כל האחרים, ואני מתעסק עם זה גם כן חודשים, בלי לפרסם. והרבה אנשים, אני חושב, מועסקים בעניין הזה. אז אני מניח שלא נוכל הרבה לחדש, אבל מה אנחנו כן נוכל לעשות? בכל זאת עוד פעם, את אותו סוג של סדר שאנשים שמאוד מוטרדים ממשהו ולא יודעים מה עמדתם, מעוניינים בו. שמה שהם עושים בינם ובין עצמם, בואו נעשה את זה, בואו שיעשו את זה איתנו. אז זאת אולי המטרה העיקרית, אם דעה אתה לא רוצה להביע. אז בואו תראה, אני בוחר את השאלה הראשונה, רק כיוון שנדמה לי שהיא ברגע, בשנייה הזו הכי מטרידה את האנשים. למה לקפוץ בראש? למה לא לחכות לאמריקה? למה דווקא בחודשים האלה ולא לחכות עוד אחרי הבחירות? אובמה הרי אמר שהוא לא יאפשר אטום איראני.
פה אנחנו נוגעים בטרגדיה, פה אני דווקא אומר לך דברים די נחצים. אני שואל אותי לא בשמך, אלא בשם סיכום הדעות. אני חושב שאין ספק, ככל שאנשים אינטליגנטים חושבים על הדבר הזה, ברור שארצות הברית היא הציר, ברור שהפתרון הטוב ביותר, וגם בשעה המאוחרת הזו, היא שארצות הברית תיקח על עצמה את האחריות. ויש פה מצב טרגי, שבשעה שבנקודת זמן שהיה צריך להיות התיאום האינטימי ביותר בין ישראל לארצות הברית, יש אכן תיאום כזה ברמות ארגוניות, מודיעיניות, בכל מיני מערכות, אבל בצמרת יש חשדנות הדדית מוחלטת. ואני מוכן לתת לבנימין נתניהו הרבה מאוד קרדיט בעניין האיראני, מבחינת מה שהוא הבין, ההבנה שלו של הבעיה, מבחינת המהלכים שהוא עשה, מבחינת השימוש המדיני שהוא עשה באופציה הצבאית, הרבה מאוד קרדיט. העניין הזה שהוא מגיע לרגע הקריטי הזה במצב, במערכת יחסים כל כך גרועה עם נשיא ארצות הברית ועם ארצות הברית, זה כישלון מאוד מאוד גדול. היו בין המרואיינים שלי שדיברו על העניין הזה של יצהר ונתנז, לא משנה מה עמדתך לגבי השליטה, זה לא כל כך פשוט. אני כתבתי את הדבר הזה לפני המון שנים, הרבה לפני שנתניהו ראש ממשלה ושאהוד ברק היה שר ביטחון. אתה באמת חושב, תראה, יהיו הדעות אשר יהיו, אתה באמת חושב שזה מה שהיה קובע את הפעולה שבעניין כל כך חשוב? לחלוטין לא, לחלוטין לא, אבל אני אומר לך, החובה של ההנהגה הישראלית, אני מדבר איתך לאורך עשור, היו פה כישלונות מימין ומשמאל של ראשי ממשלה שונים. זאת אומרת, לא מינפנו את העניין הפלסטיני כדי לגייס את ארצות הברית לעניין האיראני. וזה כישלון גם של שרון ואולמרט וגם של נתניהו מכיוונים שונים. זאת אומרת, בעצם הגישה הנכונה... מה, אתה רואה שהשרון ואולמרט צריכים להתעסק בשנים ההן, כשעוד היה יותר קל לפעול נגד איראן, לא בעניין הפלסטיני ולא בעניין הלבנוני, אלא בעניין האיראני? תראה, אני לא בא לבקר עכשיו אותם. אני אומר לך שאם היה אירוע כמו ההתנתקות שכרגע הזכרנו, זה היה פשוט מטופש לא לנסות לקבל את התמורה, הרי לא קיבלנו פה תמורה, לקבל את התמורה מהאמריקאים בהתגייסות יתר בעניין איראן. ומצד שני, אני כן רוצה לחזור לנתניהו, העובדה, אני הרי לא נאיבי בעניין היכולת להגיע לשלום אחר עם הפלסטינים, אבל העובדה שהאקלים הכבד הזה בין ישראל לארצות הברית, כשאנחנו נדרשים לפעול ביחד, זה כישלון. לצד הצלחות מאוד מרשימות של נתניהו, זה כישלון מאוד משמעותי. תראה, צריך להזכיר את העובדה שמי שמעריך, ותכף נשאל אותך על העניין החשוב הזה, שהעניין הוא ברינקמנשיפ, שהעניין הוא איום של נתניהו שפעל את פעולתו. האמריקאים והאירופים והגידול בסנקציות והתחושה בעולם שלא של כולם, אבל של רבים מאוד שאנחנו בהחלט עשויים או עלולים לפעול, היא הישג של נתניהו. אף כי מבקרים אותו על זה שהוא עשה את הכל בפומבי. אני אומר לך, שלושת המעלות הגדולות של נתניהו פה. אחד, המיקוד, הוא ממוקד היה בזה והוא צדק בזה. גם עליו ביקור אותו, הוא צדק. איראן היה נכון. א', ב', הוא הבנייה של אופציה צבאית אמינה, זאת אומרת העובדה שיש חרב מחודדת, זה דבר היה נכון, כן. וג', במיוחד מה שאתה מדבר עליו, זאת אומרת, כל מה, אני לא אגיד כל, חלק גדול מהתהליכים המדיניים החיוביים, הסנקציות והדברים שאנחנו רואים בשנתיים האחרונות, הם פועל יוצא של המדיניות של נתניהו, ושל בעצם האיום, הדבר הפשוט הזה של התחזיק אותי, עבד פה בצורה בלתי רע. הבעיה היא שכל התהליכים האלו, ולכן אנחנו כרגע ברגע קשה, אנחנו מקרים לנקודת המיצוי של זה. ופה השאלה הגדולה, מה אתה עושה מכאן ואילך? השאלה היא למה לקפוץ ולא לחכות עד אחרי הבחירות, גם אם בסופו של דבר הבמה לא יפעל, או רומני, לצורך זה, האם לא צריך לתת את ההזדמנות הזאת לפי הדעות השונות ששמעת? אז קודם כל, אני לא אומר את דעתי, אבל אין ספק שיש פה עניין. בוא נאמר ככה, המתנגדים מעלים טיעון שהוא טיעון רציני, שהם בעצם מעלים את החשש עד החשד, שבעצם הרצון של הנהגה הנוכחית בישראל, במיוחד של ראש הממשלה, הוא לקחת הימור מאוד מאוד גדול, שאפשר להבין את ההיגיון הפנימי שלו. ההיגיון הפנימי שלו אומר, לפני הבחירות בארצות הברית, ארצות הברית תהיה מחויבת
לעמוד לצדנו. אז הסיבה ואחרי, היא... ואחרי הבחירות היא עלולה, היא עלולה להפקיע אותנו. הסיבה היא של ארה״ב ולא לוח הזמנים של ההתפתחות באיראן? מדוע השנה הזו היא כל כך טעונה? כיוון שיש פה התלכדות של שורה של לוחות זמנים. יש בעיה אמיתית, הנקודה שהאיראנים הגיעה אליה היא באמת נקודה, מרחב החסינות הוא לא אגדה, בניגוד למה שחלק מהאנשים חושבים, אולי עושים בו שימוש, אבל הוא לא אגדה. זאת אומרת, יש בעיה אמיתית שאנחנו עלולים לחלוטין לאבד את הנקודת האל חזור האמיתית והאחרונה. ומצד שני, יש העניין של באמת איך אתה מתנהל מול ארצות הברית. ופה הייתי אומר ככה, מצד אחד לנתניהו יש יכולות גדולות בהתנהלות עוצמתית של פאוור פוליטיקס מול ארצות הברית, ומצד שני היעדר האמון, היעדר שיתוף הפעולה והליכה כוחנית היא מדאיגה, ואצל חלק מהאנשים שראיינתי אותם היא אפילו מעוררת אצלם חרדה. מי שחושב שאובמה יפעל, כל מי שחושב שאובמה לא יפעל, וחלק מהם אמרו את זה גם לך, הוא מזכיר שריגן לא פעל בעניין פקיסטן, וקלינטון, כל גיבורים עולמיים, לא פעל בעניין קוריאה, ולמה שעכשיו אנחנו צריכים להאמין לאמריקאים. ושיש הבדל במרחב החסינות בין האמריקאים לבינינו, הם בסכנה, אנחנו בסכנה יותר גדולה. יש כל ההבדל בעולם, ולהם יש אמצעים שלנו אין, ולכן יש להם יותר זמן וכולי וכולי, הטענות האלה. מצד שני, בן גוריון לא, תמיד אמר שהוא לא יפעל בלי עזרה בינלאומית, ובוודאי לא בניגוד לעולם. ישראל היא קטנה מדי לצורך זה. זו הדילמה הקורעת פה. בוא ננתח את הדבר הזה. מצד אחד אתה לגמרי צודק, זאת אומרת, ישראל הקפידה כשהיא יוצאת למלחמות להשתדל מאוד שתהיה לה מעצמת על, יהיה לה גיבוי גלוי או סמוי של מעצמת על. ופה עלול להיות מצב שלא רק שאין גיבוי, אלא בעצם יש התנגדות. ואין ספק, ופה אני כן מוכן להגיד, שניסיון לאנוס מעצמת על הוא ניסיון מסוכן והרפתקני, וזה אני מוכן להגיד חד משמעית. זאת אומרת, אסור להגיע לפינה מסוכנת שכזאת. מצד שני, דיברתי קודם על דימונה, ואני רוצה להזכיר לך ששם היו שורה של החלטות של התגרות גם בארצות הברית וגם במעצמת כן, עוד מאוד לא אהב את זה, וישראל הלכה שם על הסף, וכולל נקודה שיש לפי חלק מהשירות שבן גוריון התפטר בגלל העניין הזה. הוא לא עמד בלחץ בנקודה מסוימת. זאת אומרת, אני הייתי אומר ככה, כדאי להקשיב באמת גם בעניין הזה לתבונה בשני הצדים, במובן הזה שמצד אחד אי אפשר להיות נאיבים, אי אפשר לסמוך באופן נאיבי על מעצמת על בעלת ברית שהיא בעל טוב ליבה, ומצד שני אסור להתגרות. זאת אומרת, יש נקודות שבשום פנים ואופן, פה אני מוכן לצטט אחד המורים, שמה שגיורא איילנד אומר שאני מקבל, שאם נשיא ארצות הברית אומר באופן מפורש, מסתכל בלבן של עיניים של ראש הממשלה ואומר לו אל תעשה את זה, אסור לעשות את זה. כיוון... אבל הם לא אמרו את זה בנוסח בדיוק, כזה. בדיוק, המשחק שמתנהל עכשיו הוא בדיוק משחק באפורים, ולכן המשחק הזה, תשמע, אם זה לא היה חיים שלנו, זה היה מאוד מאוד מרתק. אבל תראה, בשביל זה צריך להניח שיש סיכוי סביר שהאמריקאים יפעלו אחרי הבחירות, רומני או אובמה. ואז שוב מזכירים את ריגן ומזכירים את העובדה שאמריקה נחלשה. נכון. אמריקה היא אמריקה של אחרי עיראק ואפגניסטן, לא לפני. בוא אני אגיד לך משהו שיצא קצת מהוויכוח הקטן החשוב שלנו. העומק של העניין הזה... לא קטן בכלל. לא קטן. העומק של העניין הזה שעליו אי אפשר להתווכח, זה חולשה מערבית עמוקה ומדאיגה מאוד. כי המערב את הצי הבאובה באלו היה יכול לטפל בהם כשהם היו קטנים במחיר אפסי. שזה נסיך הקטן למי שלא קרה. לחלוטין, זאת אומרת, ב-2004 וב-2007, אם הסנקציות שמופעלות היום היו מופעלות, כל מה שהיה כבר מופעלות שנתיים, שלוש קודם, לא היינו במצב הזה. זאת אומרת, הבעיה לא הייתה נפתרת, אבל הייתה נדחית בסדר גודל של עשור. זאת אומרת, הכישלון הנורא שבמערב לא הסכימו לשלם מחירים מינימליים כדי להתמודד הדבר הזה, הוא באמת מעורר דאגה עמוקה. ואז אתה שואל, אם זה המצב היום, מה יקרה כאשר תידרש ארצות הברית לשלם מחירים מאוד גבוהים? זו דילמה מאוד גדולה. אני רק אומר לך דבר אחד בעניין של אובמה. אם הוא נבחר, הוא בעניין הזה בדילמה מאוד גדולה, ופה לכן יש לי אופטימיות מסוימת לגביו בעתיד, כיוון שבעצם החזון של אובמה, האמונה שלו היא בפירוז גרעיני.
זה היה ממש מילניים אצלו. זה ממש מילניים. עכשיו, כן. אם הוא לא פועל ואיראן מתגרענת לתוך שנה, שנתיים, זה גירעון של המזרח התיכון ובעצם גירעון של העולם. זה המשמעות שזה היא באמת קטסטרופלית במונחים עולמיים בטווח של אולי 10-20 שנים. זאת אומרת, הוא בכישלון היסטורי עצום. מצד שני, ה-DNA שלו מקשה עליו מאוד לצאת לפעולה מסוג הזה לא. ולכן, אם לא קורה שום דבר השנה, ואובמה נבחר, הוא בדילמה. בדילמה הזו, אם אתה רוצה, יש גם מידה מסוימת של אופטימיות, כי הצורך שלו, בכל זאת, הרציונליות בעצם כן מחייבת אותו לפעול. כן. נו, אז מה אתה אומר, ארי שביט? פעולה הרי כזאת תעכב. אף אחד לא אומר שהיא תמנע for good את האטום האיראני. פעולה ישראלית, שוב, בהבדל מאמריקאית. אולי גם אמריקאית, אבל לאמריקאים יש הרבה יותר סיכוי עם מה שיש להם לפעול לכל הרוחב וגם להמשיך אחר כך. אתה, מבחינה זו אני חושב שאחת האמירות היותר מעניינות, שלא די התייחסו אליה של אותו מקבל החלטות שריאנטים בשבוע שעבר, היא שהיד הוא לא חיסול של תוכנית הגרעין האיראנית, היד הוא עיכוב שלה עד נפילת המשטר. אני חושב שזה... זה כמה שנים, אני קראתי את זה, כמה שנים מחכים כבר שהמשטר באיראן ייפול, כולם שומעים בטרנזיסטורים מוזיקה מערבית, ובעצם הסטודנטים חילוניים, זה לא קורה. נכון, אבל אני חוזר בכל זאת לנקודה. קודם כל בואו נבין את העניין. אנחנו במצב גרוע, כי התוכנית הזו מאוד התקדמה, ולכן היום דברים שהיית יכול, אם קודם יכולת לקוות לקטור אותה לחלוטין, היום זה בלתי אפשרי. אבל אני כן אנסח את זה כאתגר לשני הצדדים. האתגר הוא שפעולה או אי פעולה, או פעולה כזו או אחרת, צריכה ליצור מערכת ושל, בליווי סנקציות וליווי בינלאומי. עמים לא מתאחדים דווקא במצבים כאלה? תשמע, גם בעניין הזה יש פה שתי תזות הפוכות והן, והן מעניינות. זאת אומרת, מצד אחד אין ספק שזה יכול לגרום איחוד, ומצד שני ניתנות הדוגמאות שכשמדינות מהסוג הזה מקבלות מהלומה, משטרים מהסוג הזה נחלשים. יש דוגמאות בעניין הזה. אבל בשביל זה, זה רלוונטי הרבה יותר במקרה של פעולה אמריקאית. זאת אומרת, אני הייתי אומר דבר כזה, שאם תהיה פעולה אמריקאית שהיא מוחצת והיא חד משמעית, אני חושב שהסבירות שזה דווקא יחליש את המשטר ולא ילכד אותו היא גבוהה. לגבי פעולה יותר מינורית, אני מסופק. נו, והטענה שהסכנה של פצצה אחרי הפצצה שלנו רק גוברת, כיוון שזה רק יעיץ, וייתן להם גם לגיטימציה אולי בחלק מהעולם. זה חוזר לעניין, זה חוזר מה שאנחנו מדברים עליו בכל שעה. לכן ארצות הברית כל כך קריטית. זאת אומרת, בעצם, אם אין לך גיבוי בינלאומי, אם אתה נתפס כילד המטורף שעשה מעשה מטורף, הסיכון שאתה תאיץ ולא תעכב הוא גבוה. לעומת זאת, אם במסתרין או בגלוי, הקהילה הבינלאומית כן מתייצבת מאחוריך, או לפחות לא מגנה אותך, והיא ממשיכה את הפעולה שלך, נאמר מגנה אותך מהשפה אל החוץ, אבל בעצם ממשיכה את הפעולה שלך... יש סיכוי לסיוע סמוי אמריקאי, אחד מהאוריינים שלך הציע את הרעיון הזה. טוב, תשמע שהאמריקאים יגידו כלפי חוץ שהם נגד, אבל שבפועל יעזרו. הדבר הזה הוא רציני? קודם כל, זה אחד המורנים שכמובן שגם הוא להופיע בשמה, ואחד באמת המורנים היקרים, אדם יקר ביותר וחכם. כן, כתבת את זה. וחוכמה עמוקה, וגם אדם צנוע מאוד. אני חושב שכיוון המחשבה הזה נכון, כי בעצם מה הניתוח הזה, אני לא נכנס לטכניקה שלו, אבל הניתוח אומר, וזה נכון, שהחדשות הטובות הן שהאמריקאים כן מבינים היום את הבעיה, הם מבינים את הבעיה, אבל בגלל כל החולשות שלהם, עיראק ואפגניסטן והמשבר הכלכלי והמצב המתן שלהם, הם לא מתגייסים במלוא הכוח, הם מתגייסים ברמות המקצועיות, לא הפוליטיות. כלומר, יהיה להם נוח לשלוח אותנו? בוא נאמר ככה. יותר מאשר לפעול לבד? במשפט אחד, בגרסאות כאלו אחרות, העניין הזה של אדום כחול לבן הוא הפתרון. זאת אומרת, בתוך זה יכולים להיות 7-8 פתרונות, אבל בסופו של דבר, הכחול לבן הוא בעייתי, ההשלמה היא בעייתית מאוד, ואדום כחול לבן הוא ואם כיוון... ואם יתברר איקס, נניח יקבלו את הצעתך, את ההצעה הזאת, ויחכו עד אחרי הבחירות. ואם יתברר... תוך זמן סביר. אני לא אמרתי את זה שאני, אני זה לא אמרתי, אבל... את ההיצעה שתיארת. את האדום כחול לבן אפשר, היה קצת לפני שנתיים ואפשר גם מחר. כן.
אם יתברר בתוך כמה חודשים שזה לא קורה, ושאמריקאים לא משתפים פעולה בעניין הזה, מה אז? אז תראה, יש כאלה... קודם כל, תרשה להגיד אמירה מוקדמת, שאני אמרתי אותה, אני כתבתי אותה, אבל אולי אני שומע, אני הפנייה המאוד, ככה, עם קייליבי, אל אליטת השלום הישראלית, אל אנשי השמאל שכל כך דואגים עכשיו ומפגינים ומתחילים לגייס, קודם כל נצלו את כל הקרדיט הבינלאומי שיש לכם להפעיל לחץ על האמריקאים. הפתרון הוא אמריקאי. אתם רוצים להפגין בארץ, תפגינו, אתם רוצים עצומות בארץ, אבל הפתרון המעשי, רק להפעיל לחץ על הממשלה, ממשלת ישראל לא פה מחרחרת. ביילין מציע להפגין. ביילין אצלך מציע להפגין. כן, כן, אבל הוא גם, אבל ביילין מקבל את העניין הזה. זאת אומרת, ביילין הוא בפירוש מדבר שארצות הברית צריכה לתרום את חלקה בכך שהיא תעלה את המחויבות שלה עכשיו. זאת אומרת, מי שבאמת יכול לפרק את ה... לא לפרק לגמרי, אבל להחליש מאוד את המתח של הרגע הזה, אבל אם אובמה בכל זאת, או רומני, זאת צריכה להיות הכתובת. יפעל כמו קלינטון בעניין קוריאה. מה אז? אתה מדבר בשנה הבאה, שנה אחרי הבחירות. אנחנו, בוא נאמר ככה, אנחנו עלולים, המצב של התגרענות איראנית, האפשרות של כישלון מוחלט מבחינה זו, שלפני 5-6 שנים אנשים רציניים בארץ התייחסו אליו כתרחיש הזוי, שלבטח ייבלם. חלק מהאנשים הרציניים שגם התראינו איתי והבטיחו לי, אנשים הבטיחו לי לפני 5-7 שנים, כשאני באתי דאגה, ואמרו לי, תירגע, הכל יהיה בסדר. ובכלל, בכירי אנשים בקהילת המודיעין והביטחון, והיום אין מי שיבטיח לך את הדבר. זאת אומרת, המצב צריך להיערך בגדול, אין ספק שצריך לעשות את הכל כדי למנוע, אבל צריך לעשות גם את ההערכות כדי להרתיע. זאת אומרת, שתי הגישות הפשוט, כי הכישלון הוא פה אפשרי. כי יש כאלה שאומרים, תראה, הם לא מאוד רבים, אבל יש גם לא מעטים שאומרים, למה הרי בעולם מאזן האימה פעל, הוא פועל עד עצם היום הזה, ולמה שלא, ודאי שצריך לעשות הכל כדי שלא לא תהיה פצצה, אבל אם התשובה בסוף היא שזה אנחנו בלי האמריקאים וגם בלי הסכמה אמריקאית, גם לא מאחורי הקלעים, ומחכים עד אחרי הבחירות ושום דבר לא קורה, עדיף לא לפעול ושיהיה נשק אטומי לאיראנים. אז אני לא נכנס להעדיף לא יפעול, אבל אני אומר לך ככה, אין ספק שבמדיניות אחראית, דרך אגב, דווקא עוזי ירד בשיחה שלו איתי, כן. הוא רומז על כך, הוא לא אומר את זה במפורש. מדיניות אחראית לאורך כל העשור הזה הייתה צריכה להיות עם שתי רגליים, לעשות את הכל כדי למנוע מניעה, כאילו לא תהיה הרתעה, אבל לבנות את ההרתעה, כאילו אין מניעה. זאת אומרת, זה מה שזו הייתה צריכה להיות המדיניות, ואנחנו עלולים להיות מצב, ואני כן מקווה שאם חלילה, אנחנו במצב שהמאמץ הנוכחי ייקשל או יצליח רק חלקית. אני מאוד מקווה שנדע להיערך כחברה וכמדינה גם למצב הזה. זאת אומרת, זה מצב שבפירוש יכול להתהוות. אחד המרואיינים שלי, קובי ריכטר, מדבר על זה כדבר ודאי. זאת אומרת, הוא אומר, ההתגרענות היא בסופו של דבר דבר בלתי קובי ריכטר, שהיה טייס קרבי והקים... הייתי אומר, הוא החריג פה. הקים את המפעל של הסטנטים, שהוא בעל כמובן מעמד עולמי, כן. והוא מביע עמדה שהיא חריגה, שבממסד הביטחוני אין מי שמשמיע אותה, אין מי שבכל רע מעל השולחן אומר אותה, אבל זה עמדה שצריך להקשיב. אבל התשובה לזה שוב של הרבים שמתנגדים לזה היא שאי אפשר לעשות מאזן אימה עם מדינות שאומרות שמטעמים דתיים אין לנו זכות קיום על פני האדמה, כמו שאומרים האיראנים, ובאזור שבו ברגע שיש לאיראנים יהיה למצרים ויהיה לסעודים ויהיה לאחרים, ושאנש כזה יכול להגיע, אתה יכול להגיע לכנופיות טרור שאין להם טריטוריה, אפילו לא תדע שהם שלחו את זה. כל הטענות האלה ודומיהם. אתה תמיד שאנחנו פה בסיפור של אשת הרב, זאת אומרת, פה כולם צודקים, כן? זאת אומרת, וגם מי שאומר שיש סתירה בין צדק לצדק, צודק. חד משמעית, הטיעון של ברית המועצות וארצות הברית הוא טיעון לא רציני.
זאת אומרת, אני מאוד מקווה שאם חלילה נעמוד במצב הזה של התגרנות, נדע לעמוד בו. אבל צריך להבין, וזה מבחינת הנכונות לשלם מחירים ולהתמודד כעת, שיצירתה של מערכת גרעינית רב-קוטבית באזור הזה, שהוא אחד האזורים הכי בלתי יציבים בעולם, זה דבר שהוא ללא תקדים, והוא דבר מסוכן באופן בלתי רגיל. ולכן עד נקודה מסוימת, אם יש לך יכולת לעשות פעולות שימנעו את המצב הזה, יש לך הצדקה, כולל תשלום מחירים גבוהים למדי. אבל זה בתנאי שאתה יודע שאכן אתה משיג את התוצאה. זאת אומרת, החשש מהצד השני, והוא חשש רציני, שאתה תצא קרח מכאן ומכאן. זאת אומרת, גם תעשה פעולה, או אפילו יחד עם האמריקאים, תעשה פעולה שתערער את היציבות עוד יותר, וגם לא תשיג את, את מבוקשך. וזה דבר שבשום פנים ואופן, זה סיכון שאי אפשר לקחת אותו. טוב, אחד הנושאים, כמובן, הנחמדים שמועלים הוא מה תהיה התגובה האיראנית, מה יכולה להיות התוצאה של תגובה האיראנית. אז זה מתחיל מהאופטימיסטים שמדברים על, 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 על מאות הרוגים, וזה נגמר באפוקליפסות. מה אתה אומר? לא, אתה יודע, מה אומרים האנשים? כשאני יצאתי לדרך, לא רק בחודשיים, אלא לפני כמה חודשים, אני רוצה להזכיר לך גם שחלק מהתרומה של הדיון היה זה שגם הרעיון הפומבי בעצם הראשון של דגן, שלא היה בכלי תקשורת, היה איתי. זאת אומרת, את האמירות המאוד... אני זוכר, אני הייתי שם, אני הייתי באוניברסיטה כשהוא... אתה לא ידעת מראש שזה משהו יגיד. זה היה מדהים, זה היה אירוע שהדהים גם את המראיין. אני הייתי נדהם על החלוטין. הזדמן לי פה, אתה יודע, עם הטון הזה... לתת, להיות המיילד של כמה קולות בעניין הזה. כן. ואז התחושה הייתה, הטיעון היה באמת טיעון כמעט אפוקליפטי, או מאוד שמחת המחירים היום, אם יש פעולה ישראלית. רוב המומחים, בכמעט קונצנזוס, מעריכים שהמחירים הם קשים, אבל הם לא אפוקליפטיים, במובן המיידי של התגובה בעורף. זאת אומרת, משהו מאוד... בסיס מה הם אומרים את זה? יש להם, רגע, תרשה לי קודם כל להסתיים. אני, למרות שאני לא מומחה ולא מבין בדברים, אז אני אומר לך בשני דברים. אני לא מקבל את זה. אני חושב שאם הנהגה הישראלית תרצה לצאת לפעולה כזו, היא חייבת להניח שיש לך הצדקה גם אם המחירים הם גבוהים מאוד. ואני אומר את זה בגלל שתיים, שלוש סיבות. א', אנחנו מדברים פה על אי-וודאות באופן עמוק, ולכן יש פה גם אלמנט מקרי גדול, ועם כל הכבוד לחקר הביצועים ולכל הניתוחים של המומחים, שאני מאוד מכבד אותם, אני חושב שצריך להניח שיהיה תרחיש גרוע יותר. אני גם באופן עקרוני מתייחס לאיראנים ברצינות, אני חושב שאיראן היא מדינה רצינית, יהיו לה שנים לחשוב על זה ולתכנן את זה, ולכן אני מביא בחשבון שיהיו הפתעות. הם מודיעים שהם לא מאמינים לנו. ולכן אני לא, אם דיברתי, אני יכול להגיד לך שאמירה שלא אהבתי של שר הביטחון, הייתה אמירה על 500 הרוגים, לא, מה שהוא ניסה להגיד היה דבר נכון, אבל אני לא אוהב התחייבויות מהסוג הזה. זאת אומרת, אם אנשים חושבים שפעולה נדרשת, ההנחות, אני לא אוהב שמניחים הנחות קלות. זאת אומרת, צריך להיערך לתרחישים יותר פסימיים. אבל הדעה המקצועית כמעט מקיר אל קיר היא שהמחירים הם לא קטסטרופליים. במובן המיידי, שהמחירים הקטסטרופליים הם ביחסים עם ארצות הברית, ביחסים עם האזור, אבל לא... אבל לא איך מנמקים את זה? יש להם ניתוחים מקצועיים, יש חקר ביצועים, יש זה הניתוחים, אבל שוב, אני רוצה להוסיף פה עוד נקודה שהיא חשובה. זה מצטרף לרשימת, בצד הביקורת שלי על נתניהו וברק וממשלתם. זאת אומרת, אם אתם לוקחים את איראן ברצינות, בצדק, היה פה צריך להתנהל, כל מערכות החברתיות והפוליטיות שלנו היו צריכות להתנהל אחרת בשנים האחרונות. היית צריך להגיע לרגע הזה, דרך אגב, גם אם לא תוקפים, גם אם הולכים להתגרנות. אתה כך או כך בשנה, שנתיים הקרובות הולך למצב אחר. ואת המצב הזה היה צריך להכין נפשית, את החוסן הנפשי, את תחושת השיתוף שלנו, את התחושה שיש לנו תקווה, שיש לנו חזון, שיש משהו שמאחד אותנו. לא רק ממשלת אחדות במובן הטכני. ובמובן הזה הממשלה הזו נכשלה. זאת אומרת, היא ניהלה שחמט אסטרטגי. מרשים למדי עד נקודה מסוימת, אבל במובן הזה של להכין ציבור לרגע רגע מבחן, מה שבן גוריון ידע לרצות כל כך יפה לקראת השאר. עכשיו הרי כשזה נמצא עד כדי כך בעיתונות, וכשחלק מבקרים את העובדה שהעיתונות מתעסקת עם זה, אבל גם אלה שמבקרים ממשיכים לדבר לעיתונות, גם אלה, בסופו של דבר, אתה יודע, מצד אחד, כשמסתכלים בהם, נכנסים לאיזה כוח פנימי,
הרי כדי לברר את זה צריך שהדברים יהיו על השולחן ויהיו גלויים. וכשהם על השולחן וגלויים אנחנו יודעים מה מצב ענייננו ואנחנו לא הולכים בחושך. מצד שני, כשאתה הולך באור אתה גם נבהל. הרי אחת התוצאות של כל העניין הזה שיש היום גם חרדה לא מבוטלת. נכון, נכון. אבל בוא נבחן. קודם כל מה שאני דיברתי עליו הוא על הכנה לא במובן, לא מחת הדיון עצמו, אלא אנחנו, החוסן הנפשי שלנו, תחושת התחושה, אנחנו צריכים... איך עושים חוסן? לבנות, חובה הייתה לבנות לגיטימיות בינלאומית ולגיטימיות פנימית, ושתי הפעולות האלו לא נעשו, והדבר הזה הוא חמור מאוד. ואז אתה עוד מגיע למצב שבו באמת הוויכוח, עכשיו אני אומר לך, אני בעד הדיון, לא בעד דברים פרועים שקורים, אבל אני מאוד... מעטתי נגד הדיון. לא, אני בעד הדיון, אבל הוא היה צריך להיות הרבה יותר נקי, ואני בעניין הזה מבקר את כל הצדדים. זאת אומרת, הדיון היה צריך להיות רציני, היו צריכים להיות פורומים של לשעברים ממניהם שיושבים בחדרים ומנהלים דיונים מאוד מאוד רציניים, ולצערי הדבר הזה לא קרה. במובן מסוים אני חושב שמשהו מזה קורה עכשיו, אבל זה קצת מאוחר מדי ומעט מדי. שמע, מה שמתפרסם עכשיו במזן האחרון ובשבוע האחרון או שבועיים האחרונים במיוחד, הוא שהמטכ"ל לא שמח, או אלופים במטכ"ל לא שמחים. אנחנו לא יודעים את זה אלא מרכילויות. זה לא דבר שפורסם כמובן באופן רשמי, ויש גם כל מיני דיבורים שמרוגזים על הניסוחים האלה. וכך גם ראשי מערכת הביטחון, אם פחות ואם יותר, יש פה וריאציות, אבל בסך הכל ההתנגדות היא הדבר השולט. וכך גם רמטכ"לים קודמים, יש כמה רמטכ"לים שעוד בחיים חייתם, אחד אחד נגד, וראשי המוסד הקודמים חוץ מאחד, הם כולם נגד. קודם כל, זה חלק מהכישלון. זאת אומרת, צריך היה להגיע לרגע הזה הרבה יותר, לא בהסכמה מוחלטת, אבל הרבה יותר מגובשים. אני חושב ששוב, קודם כל אני אומר הערה אחת, מה שאני לא אוהב, אסור לערב את הצבא בעניין הזה, במובן הזה שהצבא צריך להישמע לדרג מדיני. הוא צריך להבהיר לדרג המדיני בצורה הכי נחרצת אם יש בעיות מבצעיות, אם הפעולה היא לא מוכנה. זאת אומרת, הוא צריך לעמוד, להיות מאוד מאוד תקיף בעניין הזה, אבל בסופו של דבר הוא צריך, הוא לא תחומו ההתעסקות, נאמר, ביחסים עם ארצות הברית ובהשפעה על הכלכלה וכן הלאה, זה לא תחומו. והלחץ שאני מרגיש מחלק מהמתנגדים על הצבא הוא בעיניי לא ראוי. הלחץ צריך להיות ציבורי, וכמו שאמרתי, להפנות אותו או לארצות הברית או לוויכוח ציבורי. לא להכניס את הצבא לתוך מצב עוד יותר קשה. וגם כשההחלטה היא כמובן של הממשלה ושל ראש הממשלה ושל שר הביטחון, אפשר להגיע להחלטה כזאת מתוך אופוזיציה? אפשר פורמלית, אבל מאוד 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 קשה. זאת אומרת, להוביל מדינה למהלך כל כך מסוכן, כל כך קשה, עם מחירים כל כך גבוהים, כשאין לך רוח משותפת של אמונה בכך שזה דבר נכון, זה דבר קשה מאוד מאוד. ולכן יחליטו לכאן או לכאן, אני מאוד מקווה שהאווירה, קודם כל האווירה היום היא פחות גרועה ממה שהיא הייתה לפני שנתיים, יש שיפור מסוים, יש גם חלק מהדיווחים על העניין הזה הם קצת מוגזמים, לא הרבה, אבל הם קצת מוגזמים, אבל עדיין המצב הוא לא טוב. זאת אומרת, אי אפשר, התחושה הזו שלכאורה זה רק ראש הממשלה ושר הביטחון מובילים את המהלך, היא תחושה שחובה עליהם להפריך את הדבר הזה. זה לא יכול להיות מצב שנמשך. ויש שר ישבית רוב בשמינייה, עכשיו זאת שהייה, וישר יש ספקולציות, דיכטר ככה ודיכטר אחרת. תשמע, אנחנו מקדימים, אנחנו לא יודעים מה יהיה, באמת, גם אלה שחושבים שהם יודעים. אני, בוא נאמר ככה, קודם כל בתוך, אני מאוד שמח על כך שבתוך השביעה, השמינייה, תשיעה, יש חילוקי דעות, ויש אנשים מאוד מאוד רציניים בהשקפות שונות, שעושים שיעורי בית מאוד עמוקים. מבחינה זו, יש שם קבוצה מאוד מרשימה של אנשים, ואני באמת מצפה מהם לגלות, ובמובן הזה אני שקט. אני חושב שהקבוצה הזו שאנשים רובה, אני לא אגיד כולם, רוב האנשים... לא ידוע גם... לנו להתכנסויות לצורך דיון בעניין הזה בזמן האחרון. סליחה? לא ידוע לנו על התכנסויות של השמינייה בזמן האחרון בנושא. בוא לא ניכנס לשאלות האלה. אבל אני אומר אני שמח על כך שיש חילוקי דעות נוקבים, ואני שמח על כך שיש שם אנשים רציניים
אין פה קלות דעת. זאת אומרת, אחד הדברים הטובים פה, שאין פה קלות דעת. בגדול, הייתי אומר, אם אתה רוצה להפיין את הפער בין שני האנשים המובילים לבין חלק גדול במשרד הביטחוני, נתניהו וברק, אי אפשר להתעלם מכך שיש להם עומק, יש להם סוג של הבנה היסטורית מעמיקה למדי, וכושר תפיסה מאוד טוב. מצד שני, יש תחושה שהם ננעלו על ערוץ פעולה אחד. ובצד השני, חלק גדול מהממסד הביטחוני, שאני מאוד מעריך אותו, אבל לא תמיד בהיסטוריה שלנו הוא גילה די הבנה היסטורית. זאת אומרת, הבנה... התייחסת דווקא לשאלה הפילוסופית המעניינת הזאת, האם זה טוב או רע להיות בעל חוש היסטורי? וגם, אז למה טוב, אנחנו יודעים, אבל אתה גם ציינת למה רע. לא, לא, נדמה לי שזה היה מישהו אחר, אבל הנקודה היא במקום. הנקודה היא במקום. זאת אומרת, אסור... אני חושב שיש מקום. מראיין, בסוף מייחס לי את הדעות של המרואיין, אז לך הייתה כמראיין. לא, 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 אבל אני חושב שהשאלה נכונה, זאת אומרת, אסור להינעל, מבחינת ההבנה ההיסטורית היא קריטית פה. כי באמת חלק מהחשיבה הביטחונית הטכנית, שהיא מאוד מאוד חשובה, היא לפעמים מחמיקה את העניין. ואין סכנה בעודף בסוף להיסטוריות? לא, הסכנה, בוא נאמר ככה, אני לא אוהב... סוטת המוסוד ששמח שלא משוררים או לא הסתכלו... טוב, זה לא משוררים, אבל בוא נאמר ככה, ההשוואה הזו, בוא נקרא לי לפעמים, ההשוואה הזו לשנות ה-30, היא בכמה וכמה מובנים מופרכת לחלוטין, בכמה וכמה מובנים היא רצינית, ולכן... צריך להסתכל על העניין הזה, אבל אסור להיות שבועים בו. אסור, בוודאי אסור להסתובב באיזו תחושה שההיסטוריה חוזרת על עצמה, ואנחנו פה בסיטואציה של ערב מלחמת העולם השנייה. לא זה המצב. אבל, דברים שאמרתי לך, החולשת המערב והקושי להתמודד עם איזה כוח חדש, שהוא באמת מסוכן מאוד, שיכול לערער את הציביליזציה שבה אתה חי, זה דורש דמיון ותפיסה היסטורית. ולפעמים אנשים שהם אנשי מקצוע מצוינים, מתקשים לצאת מהעולם שבו אנחנו חיים, כדי לראות את האפשרויות המדאיגות מחוץ לעולם הזה. שמע, לסיכום כל הדברים האלה, אתה יודע, אתה עסקת בזה בלי סוף, אני כאמור קראתי את מה שעסקת בו בשקיקה גדולה ובפירוט, לא קפצתי על מילה, לא רק לכבודך ולכבוד בית אבא, אלא לכבוד הנושא שמאוד מטריד כל אחד מאיתנו. נו, אז בסדר, אנחנו יודעים עכשיו בנושא הזה יותר מה שידענו בהרבה עניינים, אף כי אף פעם לא יודעים. נו, אז מה הסוף? אבל אנחנו יודעים, והבירור הזה לא היה תקדים לבירור כזה לפני פעולה מסוג הזה, ודאי לא לפני מלחמה. אבל בסוף אנשים לא יודעים. שמע, אנשים, אתה אמרת, כמה שאתה קורא יותר, אתה שומע יותר, אתה יודע פחות. מאזיננו האינטליגנטים, אחרת הרי לא היו מקשיבים לך, לעזוב אותי. מה? הם עכשיו... אתה חושב, ישבו, יעשו, חושבים בלילה, יקום בבוקר, ולבוקר משפט, כמו שכתוב בתנך. כלומר, ישנו על זה, יש לנו בבוקר תשובה. אני אגיד לך למה אני כל כך שמח על הדיון עם כל הכאב והשבו והחרדות שלך אותו. א', אני דמוקרט, ואני חושב שמאוד חשוב שאנשים ריבוניים בחברה חופשית יבינו מה מתרחש. ואני חושב שהניתוק המוחלט בין רוב הציבור לבין הבעיה הזו במשך שנים היה שגוי, וטוב שהפער נסגר כך או כך, תתקבל החלטה כזו או אחרת או לא תתקבל החלטה, טוב שאנחנו היום, לפחות נפשית וקוגניטיבית, מכירים את העניין הזה. א', ב', אני אומר לך שאני מאמין בחשיבות גם המהותית של הדיון. אני אחד הסיבות שאני שמח על הפעולה שאני עושה עכשיו במוסף הארץ בחודשים האלה, כי יש לי תחושה שככל... כיוון שאנשים שחושבו וחושבים ומעמיקים על זה, הם חושבים בחדרים סגורים, הם לא די נחשפים לביקורת ומחשבה חלופית רצינית, הם נחשפים להשמצות, למשחקי כוח, לא. העובדה שהם היום רואים קשת של דעות רציניות, מנומקות, והם צריכים להתמודד בין החלופות, היא בעיניי תרומה מהותית. מעבר לעניין הדמוקרטי, אני חושב שזו תרומה מהותית, אנחנו אומרים שאור השמש שוטף את השחיתות ומחטא, אור השמש בצורה מושכלת, לא מופקרת, הוא חשוב גם כדי שההחלטה הגורלית הזו תהיה החלטה תבונית ואחראית. הרי שבית, תודה רבה. שבת שלום.
זה היה בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני לבין ארי שביט. ערכה שוס שוסטר. ביצוע טכני גיא בן וייס. תוכלו להאזין לתוכנית באינטרנט www.iba.org.il. שלוש דקות לחדשות ולאחריהן כאן ברשת ב' שישי אישי עם משה תימור.